שלום, דנה, את יכולה לספרי קצת על עצמך, מה התפקיד שלך פה? אז שמי דנה, ואני בת 35, ואני מנהלת תחום במייקרוסופט שנקרא קשרי קהילה ואחריות חברתית. שהמשמעות שלו הוא בעצם לקחת משאבים שקיימים בחברה, ולהבין איך למנף אותם מול כל מיני גורמים בקהילה, בתחומים של התנדבות, של איכות סביבה, של אתיקה, של זכויות אדם, ולהבין איך מכל אחד ועוד אחד כזה עושים לפחות שלוש, אם לא יותר. אז למה מייקרוסופט לקחה על עצמה את הפרויקט הזה של הביגיק? אני חושבת שזה אחד הפרויקטים שיותר קל להבין איך הם מתחברים אלינו. זאת אומרת, אתה מסתכל על הבני נוער האלה שיושבים בחדר, ואתה קולט את המתנדבים שבאים לבקר אתכם ולעבוד על הפרויקטים, והם בעצם מסתכלים על עצמם צעירים יותר. זאת אומרת, אחד הדברים שהמתנדבים ידעו להגיד, אלה שהיו כאן שנה שעברה, לחדשים שהצטרפו, זה שמדובר בהכרח או במי שיקח לך את המשרה, או במי שינהל אותך בין 10-15 שנה קדימה. אז על זה זה יושב. ומה את חושבת על הפרויקטים עכשיו שראית? תראי, הפרויקט שלוקח את הקבצים של המוזיקה ודוגם אותה מהמחשב שלך למקומות אחרים, יש כאן שני מתנדבים ואני שנוריד אותם לווינדוס פון שלנו, אם הם יעבדו עד מחר בבוקר. אם לא, אז לא. הפרויקטים האחרים נראים לי מגניבים. אני מתחברת לזה ש... תראי, מאוד מאוד קשה להעמיד משהו ב-24 שעות. זאת אומרת, אנשים כאן, זה נשמע להם מדהים ומופרך כאחד. אז בגדול, לקחתם על עצמכם אתגרים לא קטנים, ואני ממש מקווה לראות את זה עובד. זאת אומרת, זה העיקר מה שאני מקווה. את חושבת שאולי יושב פה ביל גייטס הבא? קודם כל, אני חושבת שברור שיש פוטנציאל לביל גייטס הבא גם בחדר הזה. ואם יש סיכוי שהוא יצא, אז מקבוצות כאלה זה ברור לגמרי. את יודעת, יש כאן בחור בתוך החדר שאבא שלו עד לא מזמן ניהל גם אותי במרכז פיתוח. אז אם הוא עדיין היה מנהל, אז זה ממש היה נשמע משחק מחור מה שאני אומרת עכשיו. אבל כיוון שזה לא ככה, אז כן, אני חושבת שיש פה את הפוטנציאל. תודה רבה. בבקשה.